היי בנות, תודה שחזרתם לעוד סרטון שלי וברוכות הבאות לכל המצטרפות החדשות לערוץ. איזה כיף להגיד את זה, סוף סוף אני חוזרת. אמנם עבר תקופה והחיידק הטורף מה שנכנס אליי לגוף באוגוסט, מי שעוקבת אחריי שמע את הסיפור הזה, הוא פגע לי קצת בריאות וקצת יש לי בעיות של נשימה, אז אני עושה הפסקות כשאני עושה את הסרטון. אתן לא תרגישו בזה בעריכה, אני אחבר את כל הקטעים ואני מקווה שאני אהיה הכי מובנת שיש. אז יאללה, בואו נעבור לסרטון. אז ככה, הסרטון הזה בעצם ענת ביקשה ממני. הוא סרטון שהשאלה הזאת חזרה כל כך הרבה פעמים. האמת שגם אני קיבלתי שאלה כזאת ועניתי במהלך השנים, אבל כל פעם יש חדשות בתחום. לנו המקצועיות זה ברור מה עושים, אבל מי שחדשה בתחום, אני מדברת אפילו על שנה, שנתיים, עדיין לא מספיק משופשפת לדעת את כל התשובות לכל השאלות. ולכן החלטתי שאני עושה את הסרטון הזה, אני מסבירה, כך שאם את חדשה בתחום וזה קפץ לך בגוגל, והנה לך התשובה למה זה קורה. אנחנו נתקלות בלקוחות שאנחנו עושות להן מילוי, נגיד לקוחה שהיית עושה לה באקריל. לקוחה כזאת היא עוברת מילוי ובכל פעם היא חוזרת פשוט נפלא, הצמיחה שקופה, החומר צמוד, שום דבר לא נפתח, שום דבר לא התרומם, לא נשבר, הכל בסדר. וככה מילוי אחרי מילוי אחרי מילוי. פתאום יום אחד אותה לקוחה חוזרת אלייך וזה מתפרק. וזה לא מחזיק מעמד, זה גם יכול להיות בג'ל. לקוחה שאת עושה לה בג'ל, וזה גם מתפרק, וזה מתרומם, וזה לא מחזיק מעמד. מה יכולה להיות הסיבה לכך? אז הסיבה למקצועית שעובדת הרבה שנים בתחום מאוד ברורה. לכן החדשות בתחום שעדיין לא נתקלתם בדבר כזה, התשובה צריכה להיות גם מאוד ברורה בעזרת הסרטון הזה. לא תמיד הבעיה היא בעבודה שלנו. נכון, אני תמיד אומרת ש-99% זה קשור לעבודה, אבל יש אחוז אחד שקשור ללקוחה. זה יכול להיות המון דברים, בעיות הורמונליות, בעיות בריאות, הרבה מאוד דברים, חילופי עונות, פתאום זה לא מתאים לה, חיי היום השתנו לה, היא עובדת יותר קשה, היא חליפה עבודה, זה לא מה שהיה. ולכן במצב כזה אל תחזרו על אותה עבודה. זה טיפ מאוד מאוד חשוב, תזכרו את זה. אם היא חזרה אליכם עם אקריל והכל מתרומם לה והכל נפתח לה, אל תעשי לה עוד פעם מילוי באקריל. זאת אומרת, תעשי פעם אחת, ואם היא שוב חוזרת, פה זה המקום באמת להחליף את טכניקת העבודה, להחליף את החומר, לא לעשות לה שוב עם אותו דבר. אני לא מחליפה אבקה באבקה אחרת או ג'ל בג'ל אחר, אלא אני ממש לגמרי מחליפה הכל. אם היא חזרה אליי עם אקריל, אני מעבירה אותה לג'ל. אם היא חזרה עם ג'ל, אני מעבירה אותה לאקריל. אתן לא מבינות, זה כמו קסם, זה פתאום נצמד, פתאום אין בעיה ופתאום היא מרוצה. ההחלפה של חומר העבודה, הטכניקה של העבודה כל כך חשובה במקרים כאלו. אל שגעו את עצמכם, אל תיכנסו למיקס של מה אני עושה עכשיו, למה זה קורה, זה באשמתי, זה באשמת הלקוחה, מה עושים? פשוט תחליפו חומר, תחליפו שיטה. הרי טכניקת עבודה בג'ל וטכניקת עבודה באקריל זה שתי שיטות שונות, החומרים שונים, ולכן זה נתפס וזה עמיד הרבה יותר. במהלך השנים היה לי דבר כזה, בשנים ממש בתחילת הדרך שהיו לי לקוחות עם אלרגיה, היום תודה לאל אין בעזרת החומרים של לייט אלגנט, ואני גם כן מעלה כאן סרטונים שאתם יכולות לראות את זה, אז כשלקוחה חזרה אליי והחומר לא נתפס לה או היא אלרגית אליו, אני מעבירה פשוט לג'ל. אם לקוחה חוזרת עם ג'ל וזה לא נתפס לה, אני מעבירה לאקריל. פשוט פתרתי את כל הבעיה. וזה באמת מה שאני רוצה להעביר לכם בסרטון הזה. לא להילחץ. אתן יכולות להמשיך לעבוד, פשוט להחליף ללקוחה את החומר. ענת קיבלה כל כך הרבה שאלות, שכולן זו השאלה הזאת. מה אני עושה? עשיתי כל כך הרבה זמן ללקוחה. מעולם זה לא קרה לי, אף פעם זה לא היה לי, ותמיד זה נתפס לה.
יש מצבים שפתאום זה לא עובד. אני זוכרת שהשתמשתי בקרם פנים מסוים שקניתי בסופר פארם וניסיתי אותו, הוא היה חדש וזה עבד לי מצוין. לקראת סוף הקופסה פשוט הייתי בהלם, בכל פעם שהייתי שמה אותו הייתי מתגרדת והיו מופיעים לי כל מיני פיצעונים על הפנים ולא הבנתי, כאילו בהתחלה אפילו לא קישרתי שזה שייך לזה, אבל לאט לאט הבנתי שמשהו לא נתפס, משהו לא טוב לי. זה בדיוק אותו דבר, זה יכול להיות תכשיר לשיער, זה יכול להיות תכשיר לפנים, זה יכול להיות לק, זה יכול להיות אקריל, יכול להיות ג'ל, זה יכול להיות כל כך הרבה סיבות שלפעמים אנחנו לא יודעות למה. אז מה שעושים במצבים כאלו, מחליפים, פשוט סוויץ', מחליפים חומר והכל יתפס והכל יהיה בסדר. תנסו, אין לכם מה להפסיד, טיפ שלי. אז אני מאוד מקווה שנהניתם מהסרטון, במיוחד לכן החדשות, ותודה שצפיתן, ונתראה כמו תמיד בסרטונים הבאים.